פרק 2, אנו מקיימים את הבטחתנו כלפיך, אנו מזכירים לך מי אתה, האם יודע אתה מה רצונך? האם יודע אתה כי הנך הבורא של חווייתך שלך? האם מפיק אתה תועלת מהתפתחות תשוקתך? האם חש אתה ברעננותה של תשוקה חדשה הפועמת בך? אם נמנע אתה עם אותם בני אנוש נדירים אשר ענו, כן, אני מפיק תועלת מהתפתחות תשוקתי. חש אני פליאה על היותי במקום זה שבו דברים כה רבים שאני משתוקק עליהם טרם הגיעו אליי, אזי מבין אתה מי אתה ומה משמעותה של חוויה זו. אך אם הנך, כמרבית בני האדם, חש אומללות בנוגע לתשוקותיך שאינן מסופקות, אם משתוקק אתה ליותר כסף, אך מוצא עצמך במצב מתמשך של נזקקות, אם אינך מרוצה ממצבך המקצועי, אך חש הנך כלוא ואינך רואה כל דרך לשפר זאת, אם מערכות היחסים שלך אינן מספקות או אם מערכת היחסים של חלומותיך נותרת רחוקה מהישג ידך, אם גופך אינו מרגיש או נראה כפי שרצית. אזי ישנם כמה דברים חשובים וקלים להבנה שהיינו רוצים להעביר לך כאן. ברצוננו להעניק לך מידע זה כיוון שרוצים אנו שתמצא נתיב לכל הדברים עליהם משתוקק אתה. אך זוהי באמת רק חלק קטן מהסיבה שלנו, שכן מבינים אנו שגם כאשר יהיה בידך כל אשר ברשימת הדברים עליהם משתוקק אתה, תהיה רשימה אחרת, ארוכה ומתרחבת יותר, שתתפוס את מקומה של הישנה. לפיכך, ספר זה אינו נכתב כדי לסייע לך להשיג את כל אשר ברשימתך, שכן מבינים אנו את טיבו הבלתי אפשרי של מאמץ זה. כתבנו ספר זה כדי לעורר את זיכרונך בנוגע לכוח ולהצלחה הבלתי נמנעת הפועמים בליבת מי שהנך באמת. כתבנו ספר זה כדי לסייע לך לשוב למצבך של אופטימיות, ציפייה חיובית והתרחבות שביעות הרצון, וכדי להזכיר לך שאין דבר שאינך יכול להיות, לעשות או שיהיה ברשותך. כתבנו ספר זה כיוון שהבטחנו לך שכך נעשה. ואתה, כאשר אוחז אתה בספר זה בידיך, מקיים אתה הבטחה שגם אתה נטעת. אמרת, אחיה בשמחה. אמרת, אלך אל מציאות הזמן מרחב הפיזית עם ישויות אחרות ואטול על עצמי זהות מתוך נקודת מבט ברורה וספציפית. אלמד לראות עצמי מתוך אותה נקודת מבט ואשמח על היותי נראה מאותה נקודת מבט. אמרת, אתבונן במה שסביבי ותגובתי למה שאתבונן בו תגרום להעדפותיי האישיות ובעלות הערך לצוף ולעלות. אמרת, אדע את ערך העדפותיי. אדע את ערך נקודת המבט שלי. ואז אמרת, וזהו החלק החשוב מכל, תמיד אחוש בכוח ובערך של נקודת מבטי האישית, שכן האנרגיה הלא פיזית הבוראת עולמות תזרום דרך החלטותיי, כוונותיי וכל מחשבה שלי, לעבר בריאת מה שאני מניע מתוך נקודת המבט שלי. ידעת, טרם לידתך הפיזית, כי הנך מקור האנרגיה, הממוקד באופן ספציפי בגוף פיזי זה, וידעת כי האישיות הפיזית שתהיה לא תוכל לעולם להיות נפרדת ממי שממנו נבעת. הבנת, אם כן, את חיבורך הנצחי לאותו מקור אנרגיה. אמרת, אוהב, כשאני טבול בגוף פיזי זה, במציאות מרחב זמן זו, שכן סביבה זו תאפשר לי למקד את האנרגיה העוצמתית שהיא אני בתוך משהו ספציפי יותר. ובספציפיות של מיקוד זה, יהיו התרחשויות עוצמתיות, ושמחה. אנו יודעים מי אתה באת לכאן בתוך גוף נפלא זה, כשזוכר אתה את שביעות הרצון, את הטבע העוצמתי שהוא אתה, בידיעה שתמיד תזכור את הוד המקור שממנו באת ובידיעה שמעולם לא תאבד את הקשר עם אותו מקור. כעת, הנה אנו מסייעים לך לזכור כי לא משנה כיצד מרגיש אתה, אינך יכול לאבד את חיבורך לאותו מקור. אנו כאן כדי לסייע לך לזכור את הטבע העוצמתי שהוא אתה וכדי לסייע לך לשוב אל הביטחון, אל שביעות הרצון, אל האדם המחפש תמיד אחר משהו נפלא יותר להקדיש לו את תשומת ליבו. מכיוון שיודעים אנו מי אתה, נסייע לך בקלות לזכור מניין באת. מכיוון שיודעים אנו מה רצונך, ננחה אותך בקלות לסייע לעצמך לעבור מה שחפצת בו. אין דבר שאינך יכול להיות, לעשות או שיהיה ברשותך, רוצים אנו שתזכור כי אין דבר שאינך יכול להיות, לעשות או שיהיה ברשותך ורוצים אנו לסייע לך להשיג זאת. אך אוהבים אנו את המקום שבו נמצא אתה בדיוק אתה, גם אם אתה אינך אוהב זאת, שכן מבינים אנו כמה מהנה תהיה חוויית מסעך, מהמקום שבו הנך למקום שאליו רוצה אתה להגיע. רוצים אנו לסייע לך להותיר מאחור כל תפיסה שאימצת לאורך נתיבך העומדת בניגוד לשמחתך ולכוחך, ורוצים אנו לסייע לך להפעיל מחדש את הידע העוצמתי הפועם בך, בתוך תוכו של מי שהנך. על כן, הרגע והתענג על מסע סלב זה לגילוי מחדש של מי שהנך באמת. משאלתנו היא שכאשר תגיע לסופו של ספר זה,
תכיר את עצמך כפי שאנו מכירים אותך, שתאהב את עצמך כפי שאנו אוהבים אותך, ושיהיה לך עונג מחייך כפי שיש לנו עונג מחייך.